לא, אני אצלם אותך. אני רואה שזה מתרסק, זה מתועד. אז תרחיק זה ממני. זה אנחנו בחייקף עכשיו, מסיימים את הסע של הסופים. זה אריק, אריק ג'ודו אורן סמאג'ה. תגיע. הלאה, רואי איזו תופעה, אה? לא, הרבה זמן לא הייתי בלעד שמפחד מהצל של עצמו. אבל הוא עוסק בזה, הוא לא שיכול להביא את החלקים בעצמי חוץ לארץ. זה לא שהוא קונה, זה פה משהו מקומי. בוא נראה איך הרבה על השרת כל הזמן מזיר, זה כל הזמן, אני מזיר את זה עם הרוח. למה כל הזמן, להקים פה, הוא מאוד חריף, אחי, מאוד, מאוד חריף. ואי אפשר להביא ג'יירוק, בקלט שיש לו ג'יירוק כבר? לא. קינג קוברה, ראית מה זה קינג קוברה? כן, רק את